Yalala, très bonne essai. Hein. Hop. وخان نختار نسيم ندخل تسوق من السمونة تسمش بخايا كرا مالهيو יותר מגניב זה שאם אני אתעסק אז יהיה מתועד קול אם תתנגש במכונית אז יהיה מתועד נפלא לא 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 אנחנו נוסעים במהירות של 22 קמ"ש 23 יופי יופי להגביר קצב ו... אוקיי, אוקיי יכול להיות שלפנייה אני אצטרך את היד שמאל שלי את היד שמאל שלי ננסה לעשות פנייה ללא ידיים אה, אני מדהים בזה ליגה מה שנקרא ליגה זה יפה, זה נסיעה רגע. הגענו.